אספו ואביא גם אתם את אשר יקרא אתכם בחרית הימים. אשר יקרא אתכם בחרית הימים, אספו ואביא גם. מה זה גוג ומגוג? הנה אנוכי משיא את ירושלים סף רעל לכל העמים, ונאספו עליה כל גויי הארץ למלחמה. כולם יבואו למלחמה. לאחר שכבר ישבו ישראל על אדמת ישראל, אנחנו פה, אבל עדיין משיח לא בא. עתידים האומות להתאסף לכבוש את ירושלים. In recent years, Turkey's been good at making enemies. But that appears to be changing. Moscow, the latest neighbor to be invited to a return to cordial relations. We will increase the number of friends we have and reduce the number of enemies. Our efforts in this regard will continue at a steady pace. And not only with Russia or Egypt, we also want to improve ties with all Black Sea and Mediterranean countries. הגויים יבואו, יגידו לנו או שתיתנו את ירושלים או שנילחם בכם. קואליציה של מדינות. פה נעצור לרגע, זה מאוד מעניין, שהוא אומר שמלחמת גוג ומגוג תהיה על ירושלים. הוא לקח את זה מפסוק, ואספתי את כל הגויים לירושלים למלחמה. אבל אומר המלבים על פי הפסוקים, תדע שיום יבוא, יהיו פה יהודים, יהיה שלנו, והגויים יבואו ויאיימו עלינו, לא תיתנו את ירושלים, נילחם בכם. ויבוא גוג, נשיא משך ותובל מארצות הצפון והמערב, שהם הערלים הנקראים אדום. מה זה הערלים הנקראים אדום? זה הנוצרים. ומשך ותובל למבני יפת הגרים באירופה. כדאי לשים לב לשמות שהוא מזכיר כאן. הוא מזכיר פה את המערב ואת אירופה, שהם לא עושים ברית מילה, אלה הנוצרים. ושם אמר, כי פרס כוש ופוט איתם, וכן ביתו גרמה, והם, המוסלמים, התאספו עם בני אדום לכבוש הארץ מיד ישראל. יהיה קואליציה של מדינות, נוצרים ומוסלמים ביחד נגד ישראל. אבל בבואם, יעשה ביניהם מהומה, וילחמו איש באחיו. היינו, אדום וישמעאל ילחמו זה בזה, מפני שאמונתם מפורדת. ושם ישפוט השם אותם בחרב ובדם וכו'. אומר המלבים, מלחמת גוג ומגוג, זאת תהיה מלחמת דת בין הנוצרים לבין המוסלמים. כלומר, מלחמת העולם השלישית תהיה מלחמת דת, לא כמו שתי הראשונות.